בא לי בפלים. אבל אני בדיאטה, אז אני עושה כאילו אני אוכל בפלים. טעים, טעים, הופ, לא עליתי כאילו, לא, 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 לא. אתמול מת, הזמר הנודע, זה, איך קוראים לו? דיוויד באווי, דיוויד בוי, דיוויד לכי, כי הוא הלך, דיוויד בוי. אני זוכר שמעתי פעם ראשונה את בוי ברדיו. בוי, תני לי יד ונלך. לא משנה, אז כולם רשמו, שמו שירים, שמו שירים של דיוויד בוי בזה, ואז רשמתי, צבועים, מתי שאלוויס פרסלי מת, לא שיתפתם שום שיר שלו בפייסבוק. וזה מצחיק, בגלל שאלוויס פרסלי מת ב-1977, הרבה לפני הפייסבוק, והרבה לפני שאתם הייתם קיימים בכלל. רשמתי גם, צבועים, בפיגוע בפריז, החלפתם את הפרופיל לדגל צרפת, ועכשיו אתם לא מחליפים לדגל דיוויד בוי. שזה מצחיק, כי אין דגל דיוויד בוי, דיוויד בוי הוא אדם. רשמתי גם בפייסבוק, דאש נטלו אחריות על מותו של דיוויד בוי. כי זה מצחיק, כי בזמן האחרון יש הרבה פיגועים של דאש. מה עוד רשמתי בפייסבוק? מסתמן, דיוויד בוי מת מקצר חשמלי ולא מהצתה. זה מצחיק בגלל שהיה שריפה במשרדים של בצלם, ארגון שמאלני, וחשדו שזה הצתה, ואחרי זה גילו שזה קצר חשמלי, אז בגלל זה זה מצחיק. דיוויד לכי רשמתי גם, אבל מה שהכי מצחיק זה שרשמתי עולם המוזיקה באלם. אומן מת בגיל 69 מסרטן, ולא בגיל 27 מסמים. נכון, תמיד שבן אדם מפורסם מת, אז אומרים, אוי, הוא מת, אוי, אוי. כאילו, אם הוא היה אומן, הם אומרים, זה היה אומן הכי טוב בעולם, הכי טוב בהיסטוריה, אחרי שבוע שורחים אותו, ואז מת אומן אחר, ואז, או, זה היה אומן הכי טוב בהיסטוריה, איזה אומן, אוי, אוי, פעם פגשתי אותו באוטובוס, הוא היה נחמד אליי, איזה אומן, אוי. הגיוני, כי הוא כבר על ראשי, אז איך הוא ייפול על ראשי? דלי, דלי, על ראשי, והוא עומד, עומד לי. הדלי נשבר, הדלי נשבר, הדלי נשבר, הדלי נשבר. אתמול כשהתקלחתי במים פושרים, שהם לא חמים וגם לא קרים, קרה לי דבר בכלל לא נעים, יצא לי נזלת מעין ימין. אוי נזלת מעין ימין, אוי נזלת מעין ימין.